Mr. President, welcome to Israel, our brother Joseph. And now as president, I'm proud to say that our relationship with the state of Israel is deeper and stronger, in my view, than it's ever been. You said that you don't have to be a Jew in order to be a Zionist, and you were right. היום השני של הביקור, יום עמוס מאוד, ואנחנו נגיע אל כל הדברים ונסכם אותם. הנשיא ביידן וראש הממשלה לפיד חתמו לפני זמן קצר על הצהרת ירושלים, נדבר עליה, הצהרה שמאגנת את היחסים הקרובים בין המדינות, ובמיוחד את מחויבותה של ארצות הברית למנוע נשק גרעיני מאיראן. לפני דקה או שתיים, כמו שראינו, הסתיימה מסיבת העיתונאים המשותפת של השניים. אנחנו נתעכב על הדברים שנאמרו שם. וכמובן גם פסגה וירטואלית כזו בזום עם נציג האמירויות, עם בן זייד כמובן, נשיא האמירויות ונשיא הודו, ביידן וראש הממשלה לפיד. הכל וכל זה לפנינו. נתחיל עם חמי שלו, הפרשן איתנו. שלום לך חמי. שלום. בואו נעשה סיכום עד עכשיו, איפה אנחנו עומדים? תראה, קודם כל אנחנו לא יודעים, אתה יודע, מה בתכלס מאחורי הקלעים. אנחנו יכולים לשפוט בעיקר על פי מראה חיצוני, ועל פי מראה חיצוני הביקור מוצלח. אני חושב שהוא מוצלח במובן הזה ש כאילו יש איזו תחושה שהיה צריך להראות אחרי הרבה שנים עם נתניהו שהחיים נמשכים, ואני חושב שהביקור הזה הוכיח את זה. וגם אני חושב שבסך הכל, למרות שהיו לו כמה בדיחות לא מוצלחות, ראש הממשלה לפיד מארח כראוי את הנשיא. אבל אני חושב שהדבר המרכזי שלפחות אצלי נשאר דבוק, זה דווקא הקטע של ביידן ביד ושם עם שתי הניצולות. כי אני לא חושב שלביידן יש תקוות רבות לשפר את מעמדו בדעת הקהל האמריקאית, ואני לא בטוח כמה לפיד יצא לו מזה, אבל אני חושב וזה לא כך חשוב מבחינה פוליטית, ביידן שיפר מאוד את מצבו בדעת הקהל הישראלית. כי למרות שביידן הוא סנאטור ותיק, מכירים אותו בעיקר בארץ, בעיקר מאז שהוא היה סגנו של אובמה, ונוצרה איזה תדמית, ואני חושב שבמהלך אחד, גם אנושי וגם מבחינת יחסי ציבור גאוני, הוא שבר את התדמית הזאת. עכשיו, האם זה משנה למישהו שלציבור הישראלי יהיה יותר אמון בנשיא האמריקאי? זה תלוי. אם הוא לא יבוא עם תוכנית שלום אי פעם, אז זה לא ישנה שום דבר. אבל יכול להיות שיבוא הרגע שהדבר הזה ישתלם לו. כן, טוב, זה יותר במחלקה הסמלית. עכשיו בוא נדבר על התכלס. יש פה כמה עניינים בוערים וחשובים, והראשון שבהם הוא כמובן נושא איראן. מה התקדמנו, מה הבנו בנושא איראן אחרי כל ההצהרות האלה ואחרי כל המפגשים האלה? אמור, איראן זה מסוג הדברים שאנחנו לא באמת יודעים את הדברים הכי סודיים. אני חושב שהאירוניה פה, ואולי האירוניה העצובה היא, שהרבה לא השתנה בעמדות של ישראל בשנים האחרונות. ארצות הברית רוצה הסכם גרעין עם איראן, בין היתר משום שהיא לא רוצה להתעסק בכלל עם השאלה הזאת, יש לה דברים אחרים בראש, ובהם רוסיה וסין ורשימה ארוכה של אתגרים, ופשוט לא בא להם בזמן טוב העסק עם איראן, ולכן הם חושבים שההסכם הגרעין ייתן פתרון זמני. ישראל חושבת שהסכם הגרעין הוא רע, או לפחות זאת העמדה הרשמית שלה, שלא השתנתה הרבה, אגב, מאז שנתניהו עזב את לשכת ראש הממשלה.
אני חושב שזה בעיקר תלוי באיראנים. האיראנים מסלימים ומאיצים את המרוץ הגרעיני שלהם. אם הם לא יפסיקו, אז לביידן לא תהיה ברירה. אבל האיראנים הם שחקנים חכמים, ואני מעריך שבתקופה הקרובה אנחנו נגיע למסקנה שהסכם הגרעין עוד לא עבוד לגמרי, והמתח הזה שמחכה בעצם לרגע הכרעה בין ישראל לארצות הברית יימשך. אוקיי, חמי שלו, הפרשן לענייני ארצות הברית, תודה רבה לך. הנה קטע ממסיבת העיתונאים שהסתיימה לפני דקות ספורות בהשתתפות ראש הממשלה לפיד ונשיא ארצות הברית ביידן, והחלק החשוב והמעניין הוא כנראה תמיד יהיה איראן בשלב זה. בואו נקשיב. Our way of life is what threatens them. It's what makes the Iranian regime develop its nuclear program. Hezbollah aim its missiles at us, and terrorist organization worldwide send suicide bombers. They want to destroy the only Jewish state in the world. That we will never let that happen. The Iranian regime must know that if they continue to deceive the world, they will pay a heavy price. Israel wants peace and believes in peace. We will never yield an inch of our security. We are obligated to be cautious at every step, but to any country, any nation that wants peace and normalization with us, we say, Ahlan wa sahlan, shalom, welcome. הפרשן לענייני ערבים, אהוד יערי, מערוץ 12 איתנו, שלום אהוד. שלום יעקב. אז הנה, שם את זה על השולחן ראש הממשלה יאיר לפיד. לא ברור מה התגובה שם בדיוק ממול, איך אתה רואה את זה? תראה, בכלל, מסיבות עיתונאים זה אירוע פולחני, די שגרתי, והרישום שהן מותירות רגעים אחרי שהן התפזרו, מתפוגג במהירות רבה מאוד. אני חושב שלגופו של עניין, אחד, ארצות הברית במאמץ גדול לחדש את השיחות עם האיראנים על חידוש הסכם הגרעין. הערכה שלי, בערבון מוגבל, זה יקרה. הם יחדשו את השיחות. יש יותר מדי סימנים שהשתוללות האינפלציה באיראן, והמשבר הכלכלי שלא ניכנס אליו עכשיו, ממש מחייבים את ההנהגה שמה לחכות לעשרות, נאמר, מיליארדי דולרים שחידוש ההסכם יביא להם. וממילא ההסכם מגיע למה שנקרא שקיעת השמש, הסאנסט, בעוד פחות מ-10 שנים, כך שהם לא כבולים לנצח. הדבר השני, אני חושב שאנחנו לא רואים שינוי לא בגישה של ישראל ולא בגישה של ארצות הברית, גם כאשר ממשלת ישראל הנוכחית החליטה שלא ללכת לאימות, להתנצחות, להתנקחות, סביב השאלה האם לחדש את הסכם הגרעין או לא, ולמעשה ישראל השלימה עם זה. זאת אומרת, לא נראה פה מסלול התנגשות, לפחות לא בחודשים הקרובים, כל עוד לפיד ראש ממשלה מול ביידן הנשיא. בואו נתקדם לחלק היה, נראה לי אפילו עוד יותר מעניין בנסיעה הזו כמובן, הוא הביקור הצפוי בערב הסעודית. כבר דווח שהסעודים, כבר דווח ב-CNN היום, שהסעודים כבר יסכימו למעבר של טיסות ישראליות בשמיים שלהם. אז האם פה לפחות אנחנו יכולים לראות פריצת דרך? אני חושב שפריצת דרך ביחסים עם סעודיה כבר קיימת כמה שנים, ובעיקר בתקופה האחרונה. זו פריצת דרך זוחלת, בחלקה הגדול לא כולה סמויה, והכיוון הוא ברור לחלוטין. הסעודים הולכים לקראת הצטרפות להסכמי אברהם, אבל בדרך שלהם, לא בביג בנג גדול, כמו שעשו את זה
האמירויות. צריך לזכור, אנשי עסקים ישראלים כבר עובדים בסעודיה על דרכונים ישראלים, אני כבר טסתי כמה וכמה פעמים מעל סעודיה הלוך וחזור כמו רבים אחרים, יש שיתופי פעולה בים האדום, בחילופי מודיעין, בעזרה בתחום של יירוט כתבאמים וטילים בליסטיים שסעודיה סבלה מהם מאוד לפני שהוכרזה הפסקת האש בתימן. זה בדרך, אבל לסעודים יש קצב משלהם. אני פעם, אם מותר, יעקב, אני פעם כתבתי מאמר על מדיניות החוץ של סעודיה, והכותרת שנתתי הייתה הדינמיקה של חוסר הפעילות, the dynamics of inaction. אצל הסעודים הדברים מתנהלים לאט, הם מתנהלים אחרת, ואנחנו צריכים להתרגל לזה. אני חושב שיש איתות מאוד חשוב, שלא פורסם עד עכשיו, אבל אני מספר לך עליו בוודאות גמורה, אבו מאזן, ידידנו, ביקש, מה זה ביקש? התחנן לבוא לסעודיה. עוד לפני שביידן הגיע לאזור וגם עכשיו. מה התשובה? הסעודים, תתכבד, שב בבית. זה אומר הרבה. כן, מעניין מאוד. רציתי לשאול אותך על עוד דבר שאולי לא כך מובן לציבור הישראלי. ראינו את הפסגה הווירטואלית הזו בין בן זייד מהאמירויות לביידן לפיד ומודי בהודו. ממתי הודו הגיע למזרח התיכון? מה קורה שם? בעיניי זה מאוד חשוב. תראה, ביידן, בכלל ארצות הברית, מעוניינת למשוך מדינות שעד עכשיו מסרבות לנקוט עמדה חד משמעית נגד רוסיה בהקשר של המלחמה באוקראינה, למשוך אותם אל מחנה המערב. הודו היא בולטת מאוד בהקשר הזה, אבל גם המפרציות, סעודיה והאמירויות, שעומדות ככה, יש להם עמדה מאוד עמומה בעניין הזה, וביידן רוצה למשוך אותם. בשני המקרים, גם לגבי המפרציות הגדולות, וגם לגבי הודו, הוא משתמש, וזה מהנה לראות, לפחות מבחינתי, הוא משתמש בישראל. הודו מדינה שהייתה שנים קרובה לרוסיה. הצבא שלה כמעט כולו עדיין עם נשק רוסי, שהם לא רוצים בו יותר אחרי מה שהם רואים את הביצועים שלו באוקראינה. החבירה הזאת של מה שקוראים הקווד הקטן, ה-I2U2, כן? המבנה המרובע הזה, זה מאפשר לאמריקאים, ואנחנו נהנים מזה, והאמירויות וכו', למשוך את הדמוקרטיה הכי גדולה בעולם, הודו, למשוך אותה לקו קצת יותר פרו-מערבי, ואת הודו צריך מאוד כשמדברים על ביטחון נתיבי השייט במערב האוקיינוס הבודי, ההודי, בואכה ים סוף. אותו דבר עם האמירויות וסעודיה. האמריקאים מאוד לא מרוצים, מעבר לדברים אחרים. הם לא מרוצים מזה שסעודיה והאמירויות לא מתייצבות לצידם בהקשר של אוקראינה, מנהלות מדיניות מאוד לא מקובלת על ארצות הברית כלפי סין וכו'. הם רוצים למשוך אותם. אחת הדרכים לעשות את זה, היא באמצעות אותה מסגרת שהם רוצים לכונן כאן באזור, שיש לה כמובן היבטים כלכליים חשובים, אבל גם מימד צבאי, אם גם בתחילה הגנתי, ואם גם זה לא תהיה ברית ולא נאטו, אלא מערכת של תאומים וסידורים, תחת הכותרת של פיקוד המרכז האמריקאי סנטקום, שאחראי למזרח התיכון. כן. אהוד יערי, הרבה תודה. תודה רבה לך. לבריאות. אז כמו שאמרנו, כבר פורסם דיווח ב-CNN היום שערב הסעודית כן תאפשר לחברות ישראליות לטוס מעל שטחה, שזה דרמטי מאוד לקייטנים, מה שנקרא. איתנו יהודה זפרני, מומחה לתיירות ותעופה. שלום לך, יהודה. שלום וברכה, מה שלומך? בסדר, בוא נתחיל לפרוט את השטרות.
בכמה הטיסה תתקצר? כמה הטיסה תתקצר בטיסתנו, נגיד לתאילנד, יעד פופולרי? תשמע, קודם כל המהלך הזה יכול להיות דרמטי לא רק לטיסות, אלא גם לתיירות היוצאת והנכנסת. מבחינת שעות הטיסה, אנחנו מדברים על סדר גודל של שעתיים וחצי, שלוש שעות. זה אומר שיעדים כמו הודו פתאום הופכים להיות לחמש שעות טיסה, יעד כמו תאילנד, שהוא טיסה ישירה ב-11 שעות, הופך להיות 8-8.5 שעות, וזה דרמטי כמובן לא רק בקיצור של הזמן, אלא גם בעלויות, כי המרחק הזה של שלוש שעות, רק נדמיין לנו שעלויות הטיסה, מעל 30% המרכיב הוא דלק, וברגע שאנחנו חוזכים 30% מהזמן, אז אין ספק ש30% גם בעלויות הדלק, וכמובן גם במחירים. אז האם אנחנו נהיה נאיבים ונאמר שיש לנו, יש לצפות מיד לירידה במחירים ליעדים האלה? אין לי ספק שברגע שהתנועה אכן תקרה והמהלך הזה יקרום עור וגידים, אז אנחנו נראה מיד הוזלה של מחירים. אנחנו צריכים גם לקחת בחשבון שיש מגוון של חברות היום, אתה יודע, פעם זה היה רק אל על וזהו, היום יש לנו גם חברות בעקבות הסכמי אברהם, גם חברות ברמה עולמית של איחוד האמירויות, של בחריין, כך שבהחלט... כן, אבל האם הן טסות טיסות ישירות? מי טס טיסות ישירות בעצם מישראל למזרח? הן לא טסות טיסות ישירות, אבל בהחלט זה יוסיף לתחרות, כי תשמע, אין לי ספק שאנחנו נראה אחרי החגים טיסות ומבצעים, וכבר ראינו את זה, כי כשאיתיחד התחילה לטוס, אז כבר הטיסות לתאילנד, פתאום ראינו מבצע ב-499 דולר. וואו. ואנחנו נראה מחירים כאלה שנעים בין 400 ל-700 ל-800, כשהיינו רגילים למחירים... אני בינתיים רואה מחירים שנעים בין 2,000 ל-3,000. איפה אתה רואה את המחירים האלה? בדיוק. אז לכן, תמיד בתוכניות מתקילים אותי המגישים, אומרים לי, אבל איפה המחירים האלה? אני לא טס במחיר הזה, אתה צודק. אתה צריך פשוט להיות יותר ערני, בעיקר למבצעים ולהרשמה מוקדמת. כי אנחנו באמת נמצאים בתקופה קשה מאוד מבחינת התעופה והמחירים. אבל תשמע, המהלך הדרמטי בעיניי, זה בכלל קשור לתיירות היוצאת. תשמע, בתקופה הזאת יש את החאג'. החאג', אתה יודע שנוסעים מישראל מעל 10,000 ישראלים לסעודיה. לקיים את מצוות החאג'. אם אני אגיד לך שהם עכשיו חוזרים, רק השבוע הם חזרו משם, הם חוזרים משם. בדיוק, עכשיו, אתה יודע כמה כל אחד מהם הוציא כדי לנסוע? שבוע ימים עולה להם סדר גודל של 30,000 שקל. 30,000 שקל. 30,000 שקל עם הלינה וכו'. למה? כי הם חייבים לעבור דרך ירדן, להחליף דרכונים, והירדנים גוזרים קופון מאוד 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 רציני. תדמיין רק, בוא נדמיין לנו שיש לנו טיסות ישירות ויחסים, זה אומר שהעלויות עשירית, פשוט עשירית, כ-3,000 עד 5,000 שקל אתה תוכל לטוס עם לינה ומלונות. תשמע, מ-10,000 זה יקפוץ ל-100,000 ישראלים ויותר, כי כל אחד רוצה לקיים את מצוות החאג'. יותר מזה, אנחנו מדברים על מכה, שהיא העיר הקדושה ביותר, מדינה, העיר השנייה, וכמובן ירושלים. ופה נכנס התהליך של התיירות הנכנסת. אין לי ספק שאנחנו... שלושה בכרטיס אחד. שלושה בכרטיס אחד. לשם אתה חותר, כן? זה אומר שהתיירות הנכנסת לישראל יכולה להביא מאות אלפי תיירים מוסלמים, והלוואי, אמן, אינשאללה. יפה. בואו נמתין שזה יקרה. יהודה, תודה רבה לך, יהודה זפרני. אמן, תודה לך. לקח אותנו רחוק ובזול, כן, תודה. יפה. טוב, בואו נחזור אליך, אני זובידה, בערוץ הכנסת כמובן, מיודענו, אז ראית מה קורה. יעקב, כן, כן. אתה תחת רושם שמה, שאיך הביקור הזה מתנהל? אני עוד לא יודע, אני צריך קצת לישון על זה כמו שאומרים, אבל עד עכשיו איך שזה נראה לי, הישראלים מקבלים, אנחנו, מקבלים מה שאנחנו רוצים, אבל אני צריך להגיד, מחר הוא יום קריטי יעקב, מחר הוא נוסע לרשות, הנשיא ביידן, מזרח ירושלים, והוא לא מוכן שיתלווה אליו נציג ישראלי. ראינו אותו חוזר ואומר בנאום שלו כמה וכמה פעמים. פתרון שתי המדינות לשני עמים הוא הפתרון היחידי, אני מאמין בדיפלומטיה, אני חושב. מה השפתיים זה היה? כן, אבל... מה השפתיים? אבל אז זה תורגם מהר מאוד ללפיד, בשאלה ששאלה אותו העיתונאית, ושאלה אותו, האם אתה כשתיבחר להיות ראש ממשלה, אם תיבחר להיות ראש ממשלה, האם תקדם את העניין?
ואתה יודע, מחר, כשהוא נמצא רק עם הפלסטינים, בלי שאף אחד מאיתנו הישראלים יהיה שם, אנחנו עוד לא יודעים מה הוא יאמר. בינתיים, בוא נגיד כזה דבר. כל המשאלות לראש השנה של יאיר לפיד, אין, נגמר. הוא לא יכול לבקש יותר כלום. הוא קיבל הסכם ביטחוני, הוא קיבל הסכם כלכלי, הוא קיבל מגזר פרטי, הוא קיבל הסכם טכנולוגי, הוא קיבל את הודו, הוא קיבל את האמירויות, והוא מקבל אוטוטו את סעודיה. הוא יקבל, הוא אמר, אני מחכה שהנשיא יגיע לסעודיה, אני מחכה לו, הוא חבר שלנו, זה אחת המדינות שאנחנו, הידידה הגדולה ביותר שלנו, אנחנו אוהבים את המדינה הזאת, הנשיא יחזור אליי ואז נראה מה יקרה. אתה לא יכול לקבל יותר מזה, לא קריסמס ולא ראש השנה. כן, בלי לתת יותר מדי, צריך לומר. עכשיו, גם הביקור הזה של ביידן מחר, הוא בבית חולים, באוגוסטה ויקטוריה, אומנם במזרח ירושלים, אבל זה מוגדר ביקור פרטי, חצי פילנטרופי כזה, הוא תורם שם כסף, בשביל ממשלת ארצות הברית, אמנם לא מכיסו. אל תצפה שם להצהרות מדיניות, או איזשהם חוצי דרך. אתה יודע, יעקב, ביקור פרטי זה אני או אתה. זה נשיא ארצות הברית. הוא נוסע למזרח ירושלים, שהפלסטינים מתעקשים שזו בירתה של ירושלים, בלי נציג ישראלי. אבל הישראלים מתעקשים שירושלים מאוחדת. מה זה משנה אם זה מזרח או במערב? אני מסכים. זה מוזר קצת. אני רק מזכיר לך. הוא רצה לפתוח קונסוליה אמריקאית לפלסטינים במזרח העיר. והרבה מאוד לחץ ישראלי הגיע לזה שהוא לא יפתח. מחר יכול להיות שם איזה פאנצ'ר, אני לא יודע מה. הוא מחזיר מחר את USAID, שזו קרן של כמה מאות מיליונים של דולרים, שעוזרת למערכת הבריאות הפלסטינית. הוא מחר ייתן כסף לסגור חובות לשישה בתי חולים הפלסטינים, שמאז ש-USAID נפסקה קצת נמצאים בבעיה. הוא יהיה שם לבד, אנחנו נחכה לראות מה הוא יאמר. אני חושב שהאיש הזה, שאנחנו מכירים אותו גם אתה וגם אני, בתור איש של דיפלומטיה ולא איש של בוא נצא למבצעים, הוא זורק קצת פינץ לפלסטינים להרגיע את השטח קצת, זה מה שזה. תשמע, כמו שיאיר לפיד קיבל מלא מתנות, גם הפלסטינים מחר יקבלו לקבל מתנות. אבל אני רק מזכיר לך, הוא מפה נוסע לג'דה. בג'דה מתקיימת ועידה של מנהיגי מדינות ערב, 9 מהן. בפעם הראשונה גם העיראקים יהיו שם. אני חושב שזה חשוב לו מאוד לבוא עם איזושהי אמירה. הוא הולך להכתיר כנראה את המנהיג החדש של העולם הערבי, MBS. ושם הם יצפו ממנו לומר משהו. כמו שהוא היה בין הכוונות כששאלו אותו על זכויות אדם וחשוקג'י, כך גם הנושא הזה יעלה ולא ירד מסדר היום. אנחנו נראה, אתה יודע, אמירות של נשיא ארצות הברית זה לא אמירות בעלמה. אנחנו נשמע מה הוא יגיד, יהיה מעניין מאוד מחר. אני זובידה, תודה לך. תודה לך. נמשיך לעקוב ביחד אחרי מה שקורה. מעניין מאוד, אין ספק, אין ספק. טוב, יניר קוזין כתבנו, בואו נתעדכן קצת במה שקורה. אתה רץ מפה לשם, משם לפה, איך הייתה מסיבת העיתונאים, ולאן מכאן משכן הנשיא? שלום, שלום יעקב, כן, אז אנחנו עושים עכשיו את דרכנו בהסעה מכאן, ממלון וולדורף היסטוריה לבית הנשיא, למשכן הנשיא, שלמעשה המהירות שאנחנו צריכים להגיע זה מכיוון שבאמת בעוד כשעה וחצי, אפילו קצת פחות, כבר החל הטקס קבלת הפנים הרשמי בבית הנשיא. אז בואו נדבר באמת על מסיבת העיתונאים הזאת. אפשר להגיד במידה מסוימת של צדק יעקב, שהיה כאן איזשהו קרב, אולי ויכוח פומבי ודרכים דיפלומטיות. אומר ראש הממשלה לפיד שצריך להציב מול איראן איום צבאי כדי שתעצור ותפסיק את השארת האורניום, את ההתקדמות שלה לפצצה גרעינית, ואומר לו, משיב לו נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן, שהוא רואה דווקא את הדרך הדיפלומטית כדרך הנכונה למנוע את ההתגרעינות איראן. אין ויכוח על המטרה. ויכוח מנומס משהו, ויכוח מנומס, כן? לא, מנומס, זה לא מה שהיה בין אובמה לנתניהו. לא, הוא מנומס, נכון, יעקב, הוא באמת מנומס, הוא בדרכים דיפלומטיות, אבל בסוף אלה שני קווים מקבילים, כלומר, המטרה היא בסופו של דבר למנוע מאיראן כמובן להציג את הפצצה, השאלה היא איך עושים את זה, זה לא מה, זה האיך. ישראל רוצה בכל זאת לראות את ארצות הברית הרבה יותר מעורבת בפעילות הצבאית שמיוחסת לישראל על פי גורמים זרים, והאמריקנים אומרים לא, בשלב הזה דיפלומטיה. אנחנו כן יכולים להגיד שבחדר הסגור, כאשר לפיד שאל את ביידן עד מתי, אז הוא אמר לו, לא לעד תהיה הגישה הדיפלומטית הזאת שלנו, אבל הוא לא נקף כמובן בזמן, ונראה שהאמריקנים שמים את הכסף בשיחות הגרעין, ולשם הם הולכים למגינת תלבה של ישראל, שהייתה רוצה לראות קצת יותר מעורבות צבאית אמריקנית שם.
כן. מעבר לכך, אנחנו כבר רואים את התמונה מבית הנשיא, מה צפוי שם? אז בבית הנשיא יש באמת טקס גדול, הוא אולי הטקס המרכזי אם תרצה, אז קודם כל יש את קבלת הפנים לנשיא ג'ו ביידן, לאחר מכן סיור בבית הנשיא, הוא ייפגש עם הנשיא לפגישה בארבע עיניים, לאחר מכן פגישה עם ראש אופוזיציה נתניהו, פגישה שהוקצב לרבע שעה, אתה יכול לנחש אולי קצת איתי תארך מעבר למצופה, אני מתאר לעצמי בכמה דקות, כנהוג כמצוות הזמנים האלה, לאחר מכן יערך ממש טקס בתוך משכן הנשיא, יישו שם הצהרות גם מהנשיא הרצוג וגם הנשיא ביידן, חלק אומנותי, אם אתה מתעניין בכך יעקב, יובל דיין, רן דנקר, ישירו את לו יהי, במשאפ ל-Let It Be של הביטלס כמובן, ובסך הכל זה היה אירוע מרכזי, לאחר מכן, ככל שהדברים יתקדמו על פי הלוס, כי בינתיים אנחנו בעיכוב מסוים בעקבות האיחור של ההודים, הנשיא ג'ו ביידן אמור להשתתף בטקס פתיחת המקום, קביעה, שמתחיל בשעה 7, הוא אמור להגיע איפשהו בשעה 7:45, ככה כדי לסיים את היום עם קצת ספורט יהודי טוב. כן, הוא יפגוש ספורטאים אמריקנים, ולא ברור עדיין אם הוא ינעם, ידוע לך אם הוא ינעם או לא במקביעה בסוף? למיטב הבנתי הוא לא צפוי, הוא אמור להגיע עם ראש הממשלה, ובאמת להגיע למה שנקרא ליציע הכבוד שם. אני אתן לעצמי שיש שם מערכת הגברה, ואם ירצה לומר כמה דברים יאמר, אבל כרגע לא צפוי שם נאום חוצב להבות במקביעה. יניר קזין, תודה רבה לך. תודה רבה. בהמשך בשידורים. עכשיו נסכם קצת את השבוע הזה, כמנהגנו, עם רועי עידן ויריב אופנהיימר הפעם. שלום רב לשניכם. אהלן, צהריים טובים. שלום, שלום, רועי, תצטרף אלינו גם. בינתיים אני אתחיל איתך, יריב. בוא תסכם לנו את השבוע, את הביקור הזה. תמה... כן, הוא תכף יגיע. אז מה אתה אומר, יריב? שבוע עמוס היה. כן, בינינו יעקב, אני מאוד מפרגן ורוצה לפרגן לביקור וללפיד וכולי, אבל אני מרגיש שהאמת שזה טיפה משעמם. זאת אומרת, זה חגיגי, זה מאוד חשוב, אני לא מפחית בחשיבות של האירוע, גם פוליטית, גם בינלאומית. מה חסר לך? איזה אימות בריא? מה חסר לך? יש פה שני אלמנטים שהם בעייתיים. האלמנט הראשון הוא המהות. בסוף לא הולכת להיות פה שום פריצת דרך, לא מדינית, לא אסטרטגית בין ישראל לארצות הברית, אין כאן מהלך ששני הצדדים מובילים, זה לא הסכמי אברהם, או אפילו תוכנית השלום של טראמפ, או תוכניות אחרות, זה תחזוקה שוטפת. וחלק מזה נובע גם כי בסוף צריך לומר את האמת, יש כאן ממשלת מעבר שהיא לא בהכרח כרגע יש לה את היכולת לייצר מהלכים דרמטיים פורצי דרך ארוכי טווח שיגעו באמת לחיים של כל אזרח בישראל. האלמנט השני שקצת בעייתי בביקור, זה שבסוף ביידן הוא מנהיג שאידיאולוגית אני מזדהה איתו באופן כמעט מלא, אבל מבחינת העניין הציבורי, הוא מנהיג די אפור, אם משווים אותו בוודאי לבוש, לקלינטון, לאובמה, לטראמפ, דמויות איקוניות, מעניינות, שסקרנו, שהציבור הישראלי למד להתאהב בהם, לפעמים גם לסלוד מהן. ביידן הוא בסדר, הוא לא מרגש להערכתי את הציבור, הוא לא מייצר, הוא לא מאפנט את האנשים למסך, ולכן אני חושש, אבל אני אומר את האמת, שהאפקט של הביקור הזה על מעמדו של לפיד, על מעמדה של הממשלה ועל מערכת הבחירות, יהיה אפקט די מינימלי וזניח. טוב, אם אתה כל כך מתלהב, אז מה יגיד רועי? רועי? אני מתלהב אפילו עוד פחות. תראו, אני מתלהב פחות, כי אני פשוט רואה פה, נכון, אני גם, אני מסכים עם יריב בזה שאני לא חושב שיהיה לזה יותר מדי השפעה על מערכת הבחירות, זה גם, כבר לשום דבר לא תהיה ממש השפעה על מערכת הבחירות מבחינת זוזות בין הגושים, כבר די סגור, זה לא משנה, גם יכול מנחות עכשיו הבאמים, וזה לא יעניין אף אחד. אבל אני לא מסכים לגמרי עם יריב בזה שהביקור הזה הוא נטול כל... תוצאות בשטח, מה שנקרא, כי תמורת הכלום הפלסטיני, הם מקבלים המון מאיתנו. הם מקבלים אישורים של כמה וכמה תוכניות מתאר מאוד מאוד בעייתיות, בעיקר באזור גוש עציון. הם מקבלים ביקור של ביידן ללא, חסר תקדים, ללא ליווי ישראלי במזרח ירושלים. הם מקבלים הכרה וחיבוק מממשל אמריקאי אחרי כמה שנים טובות של החרמה כמעט די מוצדקת בעיניי. ואני חושב שהפלסטינים פה חוזרים להיות...
גם שחקנים וגם חלק מהמשחק בעצם, אחרי כמה שנים שקלנו להתפטר מהדבר הזה. אתה רושם שהם קיבלו פה כל כך הרבה, יריב, אתה רואה את חצי כוס אחרת פה? אני רואה באמת את המינימום של המינימום. אני מזכיר שממשל ביידן היה מחויב לפתוח קונסוליה אמריקאית רשמית במזרח ירושלים, זה היה כמעט obvious, קונסוליה שטראמפ סגר, והם נבלו מהמצב הפוליטי בישראל ולא הלכו על זה. אנחנו רואים פה באמת את המינימום שאפשר לעשות למען הפלסטינים, כמעט לצאת לידי חובה. גם טראמפ שביקר באזור נסע לבקר ברמאללה ופגש את אבו מאזן, זה לא דבר יוצא דופן, ואישורי הבנייה הם באמת מינימליים. אולי הדבר היחיד שאפשר, אני כאיש שמעוניין בשלום ובפתרון שתי המדינות, אני יכול קצת לסמוך על הביקור המתוכנן במזרח ירושלים, בלי נציגים ישראלים, בבית חולים פלסטיני. יש פה איזושהי הצהרה, אבל זה ממש פרס ניחומים, לעומת חוסר העניין, חוסר המס של האמריקאים בנושא הפלסטיני, לרבות נושא הקונסוליה, וגם שירין אבו עקלה ש... שהפלסטינים והערבים מאוד מתעניין בו, קדימה, רועי רוצה לשאול משהו, בבקשה רועי, שאל. אני בסדר, נגיד שהפלסטינים מקבלים משהו מאוד מינימלי, כמה תוכניות מתאר, ביקור הסמלי במזרח ירושלים וכו'. מה הפלסטינים נותנים? מה הדבר המינימלי שהם נותנים? אנחנו, אוקיי, נתנו קצת מינימלי. מה המינימלי שהפלסטינים נותנים? כי הם ממשיכים לממן טרור, הם ממשיכים להסיט, הם ממשיכים לקבוע עובדות בשטח בצורה פראית במסגרת תוכנית פייד. לא מבין, מה הם נותנים פה בדבר הזה? אני לא מבין, למה אנחנו תמיד צריכים, והם אפילו לא מוכנים הרי שההצהרה של הנשיא ביידן המשותפת לא תהיה בדיוק כמו שהם רוצים, והם מוכנים להביך את האמריקאים גם במחיר, לשלם את המחיר הזה של להביך את האמריקאים, העיקר שזה יהיה בדיוק, הם לא נסוגים במילימטר, לא נותנים מילימטר. תראה, קודם כל הם לא כך יכולים לתת, כי הם האנדרדוג, הם נמצאים תחת שליטה ישראלית. אתה יודע, ישראל נותנת הקלות לפלסטינים, הפלסטינים לעולם לא יכולים לתת הקלות לישראלים, אנחנו תמיד יכולים לתת להם הקלות. רגע, עכשיו, מה שהם כן נותנים, אחד, זה לא נכון, אבו מאזן נאבק באופן יומיומי, הוא ושלטונו, בטרור, בחמאס, בג'יהאד האיסלאמי, זאת עובדה. והדבר השני... ידעי תשלום מספורת למחבלים ומשפחותיהם? הם משלמים למשפחות שאיבדו את המפרנס העיקרי לטובת המאבק בישראל. זה אני רק... כי הוא אלא מחבל. רגע, רואי, וגם בזה יש שינויים, ודרך אגב, רובם מהם לא מחבלים, חלקם נהרגו בהפגנות, חלקם נהרגו בחילופי אש עם צהל, שהם יידו אבנים או עשו דברים שאם הם היו יהודים לא היית קורא להם מחבלים. אבל, רגע, הדבר השני שהפלסטינים נותנים, וזה אבו מאזן נותן ואחרים לא, זה הכרה בישראל. הפלסטינים מכירים בזכותה של מדינת ישראל להתקיים לכולם. תראה לי כמה שרים בממשלה היום מכירים בפלסטין. אתה מכיר בפלסטין כי הם מכירים בישראל. אני מכיר במציאות, אני מכיר שיש אנשים שקוראים לעצמם פלסטינים. אני מכיר שיש רשות פלסטינית, זה המציאות. הם לא עושים לי טובה שהם מכירים במציאות, בזה שאני נמצא פה. אני מכיר בהם כי אני... עדיין, אני מושיט את היד, אני נוגע בהם, הם שם, אז אין לי ברירה, אני חייב להכיר בהם. אבל השאלה אם אתה מכיר בזכותם למדינה, הם מכירים בזכותך למדינה, הם מדברים על פתרון שתי מדינות, פלסטין וישראל, אתה לא מסוגל להוציא מהם. לא, הם מדברים, הם מדברים. בנכונות של הרעיון של מדינה פלסטינית. הם מדברים על מדינה פלסטינית, הם לא מדברים על שתי מדינות ושתיהם, הם מדברים על מדינה פלסטינית נקייה מיהודים בשטחי יוש, מדינה דו-לאומית בשטחי ישראל, עוד מדינה פלסטינית בשליטת חמאס בעזה, ועוד מדינה פלסטינית בירדן. אז זאת אומרת, זה כבר, אני סופר פה כבר 3.5 מדינות לעם ועוד אולי עם בחווה. אז אני אתן לי לעדכן אותך. אחד, הם רוצים מדינה פלסטינית מאוחדת בגדה ובעזה, אין להם עניין בפיצול הזה. שתיים, הם לא רוצים מדינה נקייה מיהודים, הם רוצים מדינה נקייה מישראלים. ושלוש, גם לגבי מדינת ישראל עצמה, הם אומרים, זכות השיבה יהיה בהסכמה, כלומר לישראל יש זכות וטו, כלומר זאת תהיה מדינה יהודית עם מיעוט ערבי, שחלקו גם פלסטיני כמו שיש לנו היום. היחידים שלא מוכנים להכיר בזכותם הלגיטימית של בני אדם, שתהיה להם מדינה, הרי איפה יש עוד בעולם בני אדם שאין להם מדינה, שהם נטולי אזרחות, שאין להם דגל להניף, כי דגל ישראל הם לא יניפים, הם לא אזרחים ישראלים, ודגל פלסטין אסור להם, דגל הערבי. כורדיסטן. וואלה, איזה דוגמאות טובות. מלא מקומות, אתה יודע, סהרה המערבית, יש לי על לשאוף, אתה אומר. אני מבין, כל מדוכאי העולם התכנסו. יפה, יש לנו, אנחנו בחברה טובה, מה שנקרא. אבל הלוואי שעל זה היה מערכת הבחירות. לצערי, אני לא חושב שעל זה הבחירות האלו. לא,
בת זה בטוח לא. וכך סיכמנו את ביקור ביידן, בוויכוח בין 2000 שנה. תודה רבה לשלכם. רועי אילן ויריב אופנהיימר. אנחנו חותכים מכאן לבית הנשיא. נמצא שם מייקל אורן, שגריר ישראל בארצות הברית לשעבר. איתנו, שלום לך, דוקטור אורן. שלום רב, יעקב. נו, מה אתה אומר? איך אתה מסכם את העניינים עד עכשיו? עד עכשיו, 100. לא 98, לא 99, 100. אני, יש לי גם, באמת, יש לי זיכרון ארוך, אני מטפל באופן אישי בביקורים של נשיאים מאז קלינטון בשנות ה-90, נער הייתי, יש לי זיכרון גם היסטורי, אני זוכר את הביקור הראשון של נשיא ארצות הברית בישראל, זה היה ניקסון ב-74. יעקב, אני לא זוכר ביקור כזה, אני לא זוכר נשיא שיורד מהמטוס ומכריז שהוא ציוני, הדבר, אמירה מאוד שנויה במחלוקת בקרב המפלגה שלו בארצות הברית, במיוחד בקרב הפרוגרסיבים בתוך המפלגה, שפשוט ניגש לכל מנהיג ישראלי, כל בחיר ישראלי עם כזה חום. גם המסרים הם חיובים ביותר. אני שמעתי עכשיו את מסיבת עיתונאים. הוא הזכיר את שתי מדינות, נכון, הוא הזכיר את זה, אבל לא הזכיר את גבולות 67. שאובמה לא החמיץ הזדמנות להזכיר את הגבולות הללו. חשוב לציין מה שהוא לא אמר, לא רק מה שכן אמר. המחויבות לישראל לביטחוננו בנושא האיראני, אם כי אני מגיש שיש כאן חילוקי דעות. אתה לא צריך להיות לגמרי מופתע, כי הרי אתה מכיר את ביידן. הוא דמות מוכרת לישראל ולקהילה היהודית 50 שנה, כן? מאז גולדה מאיר, כמו שהוא מספר. זה לא מפתיע, אבל מצד שני, כשאתה רואה את זה מגיע מנשיא ארצות הברית של אמריקה, אז זה בכל זאת מרגש. מאוד מרגש, ואני חייב להגיב, אני מקווה שאני לא מתרברב פה, אני אולי מכיר את ג'ו ביידן יותר טוב מכל ישראלי אחר, משום שהוא היה איש הקשר שלי עם הממשל אובמה במשך 5 שנים. והכרתי אותו היטב היטב, זה אדם עם ישראל, כמו שאומרים, בלב בלב. הוא מהדור הזה שזוכר את ששת הימים, זוכר את השואה, וזה די מהוגש פה בזמן שהוא פה. הוא אוהב יהודים, אלה סובבים אותו אומרים שהוא חושב עצמו כחצי יהודי. אגב, בסיבות ראש השנה הכי טובות בוושינגטון הוא היה עושה לנו. הוא כזה, וכל פעם שהוא נוחת פה זמן מה הוא אומר, אני הגעתי הביתה, I'm home. והייתי מקבל אותו בשדה תעופה, אמרתי, yeah, welcome home. והוא כזה, וזה אמיתי אמיתי. אז זאת אומרת שאין לנו חילוקי דעות. יש לנו בנושא המדיני, שהוא פחות רציני עכשיו, הנושא האיראני צריך להמתין ולראות. כן, בוא רגע באמת נתמקד רגע בחילוקי הדעות, אולי בעיקרית שבהן, וזה נושא איראן. איזה מין הסכמה שלא להסכים ככה מאוד מנומסת הייתה במסיבת העיתונאים, אבל לפיד ממשיך בקו של חייבים פה לדפוק על השולחן ולאיים על איראן, והוא אומר דיפלומסי. מה לעשות? יעקב, מה לעשות? ארצות הברית מדינה גדולה, ממוקדת רחוק מהמזרח התיכון, לא מאוימת קיומית על ידי איראן, וישראל מדינה קטנה בחצר אחורי של איראן, אנחנו כן מאוימנים באופן קיומי על ידי איראן, אז יש חילוקי אינטרסים, השקפות עולם, בעוד נכון שהנשיא חוזר אין ספור פעמים על מחויבותו למנוע מאיראן להצטייד בנשק גרעיני, אבל מה שהנשיא לא אומר, שארצות הברית לא מוכנה להתחייב למנוע מאיראן את האפשרות ליצור נשק גרעיני, מה שנקרא יכולת סף. שמבחינתנו, ישראל, זה מצב בלתי נסבל. משום שרגע שיש לאיראן יכולת סף, היא יכולה לאיים על הפקעה, לרוץ קדימה, ליצור נשק גרעיני, כל פעם שאנחנו נאלץ להגן עצמנו לפני טילים של חיזבאללה, של חמאס. משהו דומה למה שקרה לזלנסקי, באוקראינה, משום שברגע שפוטין הכריז על כוננות גרעינית, אף מדינה לא הייתה מוכנה להתערב באופן רציני באוקראינה עד היום הזה. כן. זה יפה לארצות הברית, לנו בלתי נסבל. כן. דוקטור מייקל אורן, תודה רבה לך, שגרירנו לשעבר בארצות הברית, תודה רבה. יום גדול מאוד לישראל, תודה רבה ירו. תודה. אנחנו ניתח עכשיו רותם גולן עם הפיד היומי, בטח מאוד עסוק שם.
מאוד עסוק, ואנחנו ממשיכים את הביקור החגיגי והרשמי של ג'ו ביידן, נשיא ארצות הברית בישראל, עם הרגעים הלא רשמיים הקטנים ואלה שמאחורי הקלעים. אז נתחיל עם ראש הממשלה. ביידן ולפיד לא נפגשים עכשיו בפעם הראשונה, הם כבר הכירו בגלגול קודם יותר, והספיקו לצבור כמה חוויות משותפות. אז הנה זיכרון קטן שלפיד הזכיר אתמול לביידן. כן, הוא צחק יותר מהבדיחה היום אגב, הנשיא ביידן, אבל לפני שאת ממשיכה יש לי עדכון מאוד מאוד חשוב. הפלטפורמה טוויטר קרסה בכל העולם. יש סיכוי טוב לשקט עולמי ושלום עולמי בקרוב. רק שתדעי, זה קורה עכשיו, אני מעודכן, ונקווה שזה יימשך. אז חבל שזה לא קרה לפני סערת הטוויטר, שאנחנו ממש הולכים תכף לדבר אליה, אבל אתה יודע. Better late than never, מה שנקרא. טוב, ומה שנאמר, כנראה הגובה לא תמיד קובע, וגם לא השיער. ועכשיו לתמונה הרשמית של השרים. יחד עם נשיא ארצות הברית, השרים בממשלה, ראש הממשלה, ראש הממשלה החליפי, חדי העין ברשת שמו לב לפרט קטן בתמונה, הפנים של בנימין נתניהו ברגע הזה. הוא כנראה לא ממש היה ערוך לתמונה, והיו גם שאמרו שבחירת התמונה הזו לא ממש הוגנת, כי יכלו לתפוס אותו בפריים מחמי יותר. אם אני מסתכלת על התמונה, הוא לא היחיד שלא בדיוק ערוך שם, אבל הפנים שלו, כמו שאמרו ברשת, הן פרייסלס. וכן, זו תמונה שתיזכר כנראה לעוד הרבה שנים. ולחבר'ה אתמול היה חם, מדברים שהיה חם מאוד אתמול, והם ממש הזיעו ולא היו שוחחים. שר הביטחון, שהוא גם רמטכ"ל לשעבר, חייל מספר אחת, מצא דרך יצירתית לשמור על משמעת מים. לא ברור אם הוא מצליח שם לפתוח את הבקבוק עם השיניים, זה צלח בסופו של דבר או לא, אבל הוא לא מוותר, הוא ממשיך וממשיך. עכשיו, לא ברור מה עומד מאחורי הניסיון היצירתי הזה, אבל זה גם עליו בטוויטר, ואתה יודע, רץ בכל מקום. רץ היטב, כן. נכון. ולקינוח, בכל מקום מדברים על הרעיון שנתן ג'ו ביידן ליונית לוי, אבל מתברר שהוא נתן לה הרבה יותר מרק רעיון. זה לא קורה בכל יום שנשיא ארצות הברית שר לך יום הולדת שמח, באמת, הציב רף מאוד מאוד גבוה. ואם הבטחנו שרה טוויטר, אז הנה היא מגיעה. העיתונאי יובל שגב פרסם אתמול ציוץ שעשה הרבה עדים. הוא מציית תמונה של שלמה קרעי עם פסלון זהב של ביבי וכותב, ביבי הזהב במטה של חבר הכנסת שלמה קרעי. ומי שהגיב ראשון היה שר האוצר אביגדור ליברמן שכתב, לא תעשה לך פסל וכל תמונה. בתור תלמידו של הרב מזוז, איפה היית בזמן אותו שיעור? וקרעי כמובן כתב והגיב לו, אלוהי כסף ואלוהי זהב לא תעשו לכם. הקראת את זה לבת שלך לפני שהעברת אליה מיליונים לחשבון? בעזרת השם אחרי הבחירות לא ישאר ממך זכר פוליטי, חוץ מפסלון קטן ומכוער במשרד של החבר שלי. תכף נגיע ללמה זה בדיוק המשרד של החבר שלו. גם יום טוב קלפון, שחזר להיות חבר כנסת ממש לאחרונה, צייץ גם הוא. הגימטריה של קרעי זה 381, זו גם הגימטריה של עובד עבודה זרה. אגב, יש לציין שאני בדקתי את הגימטריות האלה, והן לא ממש זה עוד חבר הכנסת קלפון, קרעי זה 380 בגימטריה, אופס, אולי כדאי לדייק פה. ולבסוף, לסיכום השערה התורנית בטוויטר, קרעי מגיב לכל מי שהיה לו משהו לומר וכותב, התצלום במטה שלי במרכאות אתמול הדליק כאן כמה שמאלנים. לידיעתכם, מדובר במשרד של חבר, שזה התחביב שלו. בסרטון תוכלו למצוא עם נתניהו גם את בן גוריון, טראמפ, מלכת אנגליה ועוד. תהנו, והוא סיים את הציוץ הזה ב"רק ביבי". אז אנחנו רואים פה המון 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 דמויות. כנראה שביבי הוא לא היחיד שם, אבל אין ספק שזה הציץ שערה בטוויטר.
ואתה יודע, איך אפשר דלק בפוליטיקה בלי טוויטר? אני מדווח לך בצער שטוויטר חזרה על זה. אוי, הנה, לכבוד האייטם שלנו. אז הסיכוי לשלום עולמי פחת דרמטית. טוב. רותם גולן, תודה רבה לך. תודה, יעקב. יש לך עדיין עבודה. טוויטר. אני עוד פה. עדיין קיים. אביא שלום עולמי אולי מתישהו בהזדמנות אחרת. הזדמנות אחרת. תודה רבה. נקפוץ לבית הנשיא, נדב אלימלך כתבנו, עדכון שלך משם. כן, יעקב, שלום. ממש בעוד כשעה יגיע לך נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן. הוא יתקבל כאן עם שיירה ושיירת הנשיא, וגם הסוסים שאנחנו מכירים כבר החלו לעשות כאן חזרות בכניסה. הוא יגיע לכאן, יתחיל טקס קבלת פנים, לאחר מכן ילכו נשיא המדינה הרצוג ונשיא ארצות הברית ביידן לפגישה. לאחר מכן ביידן ייפגש עם ראש האופוזיציה נתניהו, ובשעה 5:40 יחל כאן הטקס הרשמי, ההצהרות של שני הנשיאים, גם אות איתור הנשיא, נשיא מדינת ישראל שיינתן לנשיא האמריקאי. אנחנו נעביר את הכל בשידור ישיר החל מהשעה 4:30. תחזרו אלינו, להתראות. תודה רבה נדב. אנחנו נסיים את חלקנו עם התחזית. אז זה המצב, היום מעונן חלקית עד בהיר, מחר מעונן חלקית, שבת ללא שינוי, אז נראה סוף שבוע בסדר גמור, תבלו, גם ראשון ללא שינוי ניכר. עד כאן חדשות בערוץ הכנסת, אבל יש הרבה בעצם כל הזמן בימים האלה. נפנה את תשומת לבכם, כמו שאמר נדב, ב4:30, משדר מיוחד עם נדב אלימלך והני זובידה מבית הנשיא, המשך ביקורו של נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן. בינתיים שלכם יום טוב, להתראות.